אחד, שתיים, שלוש. לא צלם. 2, 3, 1, 2, בום, ימין. לא. כוכב. 2. מה? מה פתאום? 1, 2, איזה סטלה של אברך. 3. מה פתאום? 1, 2, 3. איך? זה בזה נשאר. 1, 2, 3. בום, בום, בום. ליטל עובר לימין, משה. דוחף. נכון. בום. וזאת. 1, 2, 3, 4. בום. חוזר. נכון. יפה. עכשיו. דאבל, עכשיו הדאבל. פה, 1, 2, בום, נכון? ואחרי זה, פרונט. בום, ואחרי זה 3, 1, 2, 3, ואז זה, ואז בום, בום. ואז אחרי זה ככה, טק טק. ואז בום, ואז בשמאל. אבל מה עם הדאבל זה? בק. נכון, פספסתי את זה. דאבל בק היה לנו. יש חושך, מה עם הסריטה? לא רואים כלום. מה שעה? אתה יכול להגיד לי מה שעה? אני מהמר על 2. מה שעה ליטל? 1.5. 2:10 הוא צודק. יפה אביחי, אתה לא כזה בסטות. אלי, אתה רואה את הוידאו? גם בסטלה אנחנו גם עושים בסטלה עושים קיק. אלי, באמצע תגיד הסטלה. שיש מישהו שעושה יותר טוב קיק. אלי הוא מעריץ אותך, הוא אוהב אותך. I love you, man. I love you. לא ככה. מצעד הגאווה